תלמוד עשר ספירות, הדף היומי, אנחנו לומדים היום בעזרת השם, עמודים תקכ"ט, תקל"ד. אנחנו באות מ"ט למעלה. הנה כאשר עדיין לא מת שליש תפארת, עדיין לא נגמר ירידת ונפילת החורה, דאבבים לגמרי. למה? כי היה עוד מה להאחז לאחוריים של האבבים שעומדים במקום אבבים לזיווג. וכאשר היו המלאכים האלו נכנסים בכלי שלהם, היו מגולים באור גדול. אבל אחר שמת שליש עליון דתפארת, אשר אז נפלו שם אחוריים דאבבים, הנה כאשר יצאו שם שאר האורות הנשארים כדי לקנוס בכלי שלהם, היו מלובשים באלו האחוריים שנפלו ונשארו באצילות. אצילות הכוונה היא מקום אצילות, כי הרי עולם אצילות עדיין לא היה. מקום אצילות זה המקום שלמעלה מפרסה, ושם נפלו האחוריים, והאחוריים האלה שימשו כלים במקום הכלים שנשברו. דהיינו, כאשר נפלו האחוריים מאבא ואמא, אז הרשימות שנשארו מהרשימת ההתלבשות, האור הזה של הרשימה, שנקרא אור הזך של הרשימה, היה צריך מקום להיות שם. והוא נכנס לתוך כלי שנקרא אחוריים של האבבים, אנחנו תכף נלמד את זה בצורה מפורטת. והיו יוצאים המלאכים האחרונים, מי זה המלאכים האחרונים? אותם זיווגים שנעשה על תנהים שונה מאשר דחקת, שהם המלאכים הראשונים שיצאו מהאבבים. המלאכים שיצאו מיסות הם המלאכים האחרונים, מלובשים באחורי אבא ואמא. דהיינו, אחורי אבא ואמא משמשים כלבושי מוחין לראש דייסות, וזה נותן להם מעט חפץ חסד ממה שהאחב קיבלו מהגלגלת ועיניים שלהם. זאת אומרת, כאשר האחוריים של אבא ואמא עלו לבחינת גדלות, אז נהיה להם קשר עם הגלגלת בעיניים, בשונה מאשר בקטנות לא היה להם קשר עם הגלגלת בעיניים שלהם. כשהם באו לגדלות, אז לאחוריים אלה היה קשר עם אבא ואמא שלהם, עם גלגלת בעיניים זה אבא ואמא. אחרי שבירת הכלים, הם חזרו עוד פעם למצב של גלגלת בעיניים עומדים לבד, ויש פרסה, ואחוריים נפלו למטה, חזרה למקום הגוף. אבל עכשיו, כשגלגלת בעיניים עושים זיווג על חפץ חסד, על אחור באחור, הם כבר נותנים את הכוח הזה לאחוריים שלהם. למה לפני כן הם לא נתנו את הכוח הזה? כי לא היה קשר ביניהם. עכשיו, כשנהיה כבר פעם אחת קשר בגדלות, והם חוזרים עוד פעם למצב הקטנות, אחוריים דה בבימה, ונופלים למטה מהראש, אז יש להם את הכוח הזה של החפץ חסד שמקבלים, זה לא חפץ חסד חזק, אבל הם מקבלים כוח של חפץ חסד, והם נותנים את הכוח הזה לראש א' יסוד, לראש יסוד, וזה נותן קצת חפץ חסד לאותם מלאכים. וזה נשאר להם תמיד, עד שיקלו כל הבירורים לצאת. עד לעתיד לבוא, במהרה בימינו. וזה סוד העלאת מן, אשר מעלין זון אל אבא ואמא. והוא מסוד אלו אחוריים לאבא ואמא, שירדו שם למטה באצילות עצמו, במקום אצילות, אשר לקחו מהם. זה מאמר מאוד צפוף עם הרבה מאוד חומר לימודי שצריך להבין אותו. נראה אותו באות ממתת למטה, לא נסיים אותו היום, אבל נתקדם בו קצת, יש פה הרבה דברים שצריך לברר. אז היום אנחנו לומדים את אות ממתת, בואו נראה למטה. אות ממתת אור פנימי. כאשר יצאו שם, כך כתוב למעלה, שאר האורות הנשארים כדי לקנוס בכלי שלהם היו מלובשים באלו אחוריים שנפלו. מפרש לנו בעל הסולם, כבר נגבר עניין אחוריים אלו של אבא ואמא, שהם כל בחינות הגדלות שהיו באבא ואמא, בבחינת פנים באחור ובבחינת פנים בפנים. מה הוא אומר לנו? הוא אומר בהתחלה, אבא ואמא, אם נסתכל פה בציור, יצאו אחור באחור. לאחר אחור באחור, סליחה, שהם יצאו, יצא פנים בפנים. אבל לפני כן היה פנים באחור. אז המצב הזה של פנים בפנים ופנים באחור, זה מצב של גדלות. מצב של אחור באחור זה מצב הקטנות. אז הוא אומר, כל הבחינות הגדלות שהיו, כל זה ירד מבחינת ראש ונעשה לבחינת חגת חסרי ראש. זאת אומרת, הם ירדו מתחת מקום הזיווג, אחרי השבירה, אותם החפ שהצטרפו
למדרגה, אותם החפ האלה ירדו שוב להיות החפ שנמצאים במקום מזד הנקודים. כי הם חזרו אחרי השבירה עוד פעם למצב הקטנות. אז עוד פעם אותם החפ שהיו למעלה נפלו חזרה למטה. אפשר לראות את זה אולי בציור הזה. שכאשר חזרו לגדלות, למשל אבא ואמא, עשו זיווג על גדלות, גלגלת הביניים ואבא ואמא, והחפ, אז החפ, אחרי שבירת הכלים, ירדו עוד פעם למקום של מתחת הזיווג, וירדו עוד פעם למקום חגת של הגוף. והמקום הזה, של החפ האלה, הפך להיות כלי. אותם החפ שנפלו, ירדו מהראש, לאחר שבירת הכלים, שחזר הזיווג, לאחר שבירת הכלים, חזר הזיווג עוד פעם למקום הזה, לגלגלת ועיניים. אז החפ ירדו בתפקוד שלהם למקום הצילות, מקום של החגת המקורים, שבציור הכללי זה נראה כך, שהחפ ירדו עוד פעם למקום הזה של מתחת לגלגלת ועיניים, שזה שליש אמצעי דנהידאק, ששם המקום שנהיה כלים חדשים. והוא מטעם שהבחינה ממעלה למטה שלהם, שהוא גוף, שהם דלת המלאכים, דעת, חגת, עד שליש של יום תפארת, נשברו ונפלו לביה. אז כל המלאכים שיצאו במקום מלך הדעת, מלך רזת, מלך הגובה, מלך שליש של יום תפארת, היות והם נשברו, אז החפ של הראש נפלו חזרה למקום הזה של למעלה מפרסה, אבל למטה ממקום הזיווג. ומשום זה נפגמו גם המן ששימשו בראש. דהיינו, אם האחר פנופלים, בעצם המן אין כבר אפשרות לעשות זיווג פנים ופנים למעלה. אז החזרה הזאת למצב, השבירה גרמה לכך שאין יותר זיווג בגדלות למעלה, כי אין למי לתת. אין יותר כלים, הכלים נשברו ונפלו לביאה, אין אפשרות לעשות זיווג למעלה, אז האחף של הראש נפלו למטה, ונפלו עם אורותיהם, ואיבדו הערת חוכמה שבהם. מה זה נפלו עם אורותיהם? דיינו, גם ההערה שהייתה לאחף האלה בראש, כבר לא מתקיימת. ואיבדו הערת חוכמה שבהם, וקיבלו בחינות חגת, חסרי ראש. דיינו, הערת החוכמה שהייתה בראש ירדה למציאות של חגת חסרי ראש, כי החפ האלה היו בראש. עכשיו, החפ האלה לא מתפקדים יותר כראש, הם ירדו לבחינת גוף, ולכן הם נחשבים לחסרי ראש. אלא שלא ירדו משום זה לחוץ מהצילות. זאת אומרת, החפים האלה שירדו מהראש לא ירדו מחוץ להצילות, כי מה זה הצילות? עד הפרסה. אם נסתכל על הציור הזה, אם אק, אז עד לפה זה שליש עליון דנידי אק, שזה מקום הצילות. כל השליש האמצעי הוא מקום הצילות. אז כאשר המלאכים נשברו, אז האחת נפל למקום הצילות, עד הפרסה. הם לא נפלו למטה מפרסה החף של הראש. הכלים של הגוף נפלו מתחת לפרסה, זה נקרא מה? מיטה. אבל החף של הראש, כשאנחנו אומרים שהראש התבטל ולא נשבר, אז החף של הראש נפל רק למקום הזה של עד הפרסה, זה נקרא מקום הצילות. בציור הזה אנחנו רואים שהם נפלו למעלה מפרסה. אחר כך אנחנו נראה שהרשימות, עוד לא למדנו את זה, אבל אור הזך של הרשימה שלא נפל למטה מפרסה כי הוא אור, רק אור האב של הרשימה, שהוא הכלי של הרשימה, שנקרא ניצוצין, הוא נפל למטה מפרסה, אז האור הזך של הרשימה עלה בהמשך למקום של הכלים החדשים שנפלו. כי הרשימה הזאת, ברגע שיש לה כלי לשבת שם, אז היא יושבת שם. אם לא, אז היא יורדת למקום הנמוך ביותר שיכולה להעיר לכלי שלה. תכף נלמד את זה. רק מה אני בא פה לומר? רק להבין את העובדה שהחפ של הראש נפלו למקום הגוף, אבל לא למטה מפרסה.
והחרפ האלה משמשים עכשיו ככלים. אלא שלא ירדו משום זה לחוץ מהצילות, כמו הכלים דזת, משום שאחוריהם דאבא ואמא נשארים עוד למעלה, מבחינות אחור באחור, דהיינו ממה שהיו להם, מטרם הגדלות. שכל זה נשאר בכל שלמותו כנודע. נשאר להם חפץ חסד. ועל כן, גם בחינות הגדלות, בחינות הגדלות הוא מתכוון לאחפ שהיו במצב הגדלות בראש, דאבא ואמא שנפלו לחגת, דהיינו למטה מהמקום הזיווג למקום הגוף, היו מוגנות גם כן באותם האחוריים מאחור באחור דראש. לכאורה, הם נפלו למטה מהראש. אם אנחנו מסתכלים עכשיו על האחפ האלה, כשהם היו בראש, הם היו בפנים בפנים. כשהם נפלו למטה מראש, אז הזיווג חזר לאחור באחור. אז האחפ האלה הם כבר לא בראש. ובראש יש אחור באחור חפץ חסד. אז כיצד הם מקבלים אחריו האלה שנפלו למקום של הגוף, איך הם מקבלים עכשיו חפץ חסד? החפץ חסד יש רק בראש. אז התשובה היא, מתוך זה שהם היו בראש, ויש להם קשר עם הגלגלתא ועיניים, כשהם ירדו למטה, אז היות ויש להם זיקה למה שקורה מלמעלה בגלגלתא ועיניים, אז הגלגלתא ועיניים עכשיו עושים זיווג חפץ חסד, אז הם נותנים לאחף שלהם חפץ חסד. למה לפני כן בקטנות, לא נתנו חפץ חסד לאחפ האלה? בקטנות שהייתה בתחילה, לפני שהייתה גדלות, האבא ואמא האלה, הגלגלת הביניים שעשו חפץ חסד, לא נתנו לאחפ חפץ חסד. אבל עכשיו, כשהם עלו למעלה וחזרו למטה, הם כן נותנים להם חפץ חסד. למה? כי הם כבר היו איתם למעלה, יש להם זיקה אליהם, הם משויכים אליהם, לכן הם נתנו להם חפץ חסד כשהם ירדו למטה. לכן הוא אומר, הם היו מוגנות גם כן באותם אחוריים, מאחור באחור דראש. איזה אחור באחור? שעכשיו חזר הזיווג לקטנות אחור באחור בראש. אלא יש חילוק גדול מבחינת אבא ואמא אחור באחור שנשארו בראש. זאת אומרת, שלא תחשוב שהחפץ חסד שיש באחיו שנפלו לגוף הוא בדיוק כמו הגלגל תבינם שיש בראש. הם מקבלים מזה איזושהי הערה, אבל זה לא חפץ חסד מספיק חזק ש... ראש דייסות, תכף נראה, מקבל מהחפים האלה. להיות שראש דייסות מקבל מהחפים האלה אור, אז שלא נחשוב, פה רואים את זה יפה, החפ האלה שנפלו מהראש נותנים לראש דייסות חפץ חסד. החפים האלה נותנים למקום הזה שייסות, ראש דייסות, ראש דגופה ישראל סבא ותבונה, יסודות ומלכות, שהם הראשים של מלכי תנים, מקבלים חפץ חסד, אבל זה לא חפץ חסד מספיק חזק כדי לשמור על כל המלכים האחרים שלא ישברו, אבל הם כבר, יש להם איזשהו חפץ חסד שהם מקבלים, שעל ידי זה הם נותנים כוח גם למלכי ישות, את זה נראה בהמשך. אבל זה לא חפץ חסד מספיק חזק כמו שיש בעולם הצילות. כי אותם שנשארו בראש, אומר, אותם גלגלת ביניהם שנשארו בראש, לא נצטמצמו מחמת היתתה שבעיניים מעולם, תמיד הגלגלת ביניים דראש נשארו במציאות של חפץ חסד. גם כשהיה גדלות. כי אין העדר ברוחני. אבל אלו הבחינות בגדלות. הנה, הם כבר המשיכו הערת חוכמה. וחזרה ונסתלקה מהם מחמת עליית היתתה בעיניים. זאת אומרת, הם היו בגדלות וחזרו לקטנות. זה לא כמו גלגלת ביניים שתמיד היו במצב של קטנות וחפץ חסד. האחפ האלה שעלו לגדלות, הם עלו וקיבלו לכאורה כוחות מהראש, אחר כך ירדו עוד פעם. אז אין להם משהו אורגני להיות בראש. אלא, ולמרות זאת, אומר, למרות שירדו לגוף, יש בהם קצת תיקון. שקיבלו התיקון של אחוריים דראש, אחר שסבלו קלקול. ועל כן, הם מבחינת מקבלים מראש ונחשבים לגוף. רוצה לומר, היות והיו אחר כבר בזיווג של פנים בפנים. לכן אתה, שחזרו לבחינת אחוריים, הם מקבלים מערת חפץ חסד מהזיווג שיש בגלגלת ועיניים. ועם כל זה, מה זה עם כל זה? זאת אומרת, עם כל זה שנחשבים לגוף, הם מקבלים תיקון עד כדי שיכולים לשמש ככלים של קו אמצעי. ומונה לנו את התיקונים עכשיו. זאת אומרת, בשביל מה אני צריך לדעת, בשביל מה חפץ חסד הזה שיש להם? אומר,
אותם רשימות שתכף נראה אותם, אור הזך של הרשימה, צריך כלי. השאלה היא, למה החפה האלה בכלל יכולים לשמש ככלי? וזה כלי שהוא קורא לו כלי של קו אמצעי, שהוא בא בג' קווים. אומר, הכלי הזה, בגלל שהוא מקבל את הכוח של החפץ חסד הזה מהגלגלת הביניים דראש, אז הוא יכול לשמש ככלי של קו אמצעי. לכן אומר, ועם כל זה, נבחנים אחורה מאלה שנפלו לחגת, והיו לבחינת כלים חדשים מתוקנים בתיקון קווים, כמו אבא ואמא של ראש. מה זה כמו? כמו, רוצה לומר, רק הערה. כי אם הייתה להם אותה הערה כמו ראש, אז היו בשלמות ונחשבים לראש. אבל הם לא נחשבים לראש. כי אם יש להם חפץ חסד של ראש, אז לכאורה אין להם חוסר שלמות של גוף. כי למה הם יצאו לבחינת גוף? כי הם רוצים חוכמה ואין להם. אז למה חפץ חסד לא מתקן אותם להיות ראש, להיות בשלמות? כי הרי חפץ חסד צריך לתת להם שלמות. אז הוא אומר, הוא לא נותן להם שלמות. וזה, כי צמצום ב' לא חזר למקומו, אלא רק חזרו למצב הקטנות. אז זה נותן אפשרות לגלגלת ועיניים לתת להם הערה. אבל ההערה הזאת היא מספיקה כדי לעשות אותם כלים של חפץ חסד, אבל לא מספיקה כדי לעשות אותם ראש. ברור? טוב. אז זה מה שכתוב, ועם כל זה נבחנים אחוריים אלו שנפלו לחגת, והיו לבחינת כלים חדשים מתוקנים בתיקון קווים. כמו אבא ואמא של ראש. אבל לא ראש. גוף. והוא בכוח קבלתם מהראש כנן. מה הם קיבלו מהראש? נותן להם כוח להיות כלים, וגם נותן כוח לראש דייסו. בעיקר מה שחשוב לנו כרגע, שנותן כוח של כלי. עוד מעט נראה למה צריכים את הכלים האלה. נותן להם כוח של כלי, אבל לא כוח של ראש. כי אחוריים דאימה, מה זה אחוריים דאימה? שיש בראש, של חפץ חסד. אחוריים דאימה זה כוח של תכונת אחוריים דאימה, שנקרא חפץ חסד, מתקן אותם בתיקון קווים. הוא מקשר אותם בקשר אחד, שפירושו, כי הקו האמצעי נמשך באור חסדים, מבין העילה, שזה הכוח של האחוריים, די בינה, של חפץ חסד, מייחד הימין והשמאל, הוא מכריע אותם גם בהערת גר שלה, ומתייחדים כל הגימל קווים בהשפעת אור דחסדים, להיות כלים של קו אמצעי. כי גם העליונים, מי זה העליונים? הכלים דראש, מקבלים שלמותם על ידיהם, על ידי הכוח. מי זה על ידיהם? אומר, כי גם העליונים מקבלים שלמותם על ידיהם. על ידי מי? על ידי אותם אחוריים דאימה שנותנים חפץ חסד. וצריך שתזכור כאן, כי העליונים הם חסד וגבורה, שהם בערך חוכמה ובינה. למה הם חסד וגבורה? כי הם בחינת החסדים וגבורות שיש בראש, שהם הדעת את העליון, שהם בערך חוכמה ובינה, ותפארת וסוד התחתון, המקבל עוד החסדים מבין העילה. עברנו לעמוד תף קוף קפטט, שבלבוש האחוריים שלה, של מי? לבוש האחוריים של בינה. באחוריים שלה שהיא דוחה חוכמה, יש בשלמות של חפץ חסד. אז הוא אומר, שבלבוש האחוריים שלה, יש בהם בחינת גר כלל. למה? מאיפה יש לחסד וגבורה את בחינת הגר? מכוח האחוריים של בינה. ועל כן, משתלמים גם החסד וגבורה, הצריכים להערת גר. איך? על ידי החפץ חסד. בעצם רוצה לומר שהאחוריים של אבא ואמא מקבלים מהכוח הזה של חפץ חסד שיש בראש, שנקרא אחוריים דאמא, שנותן את ההערה הזאת גם לאחת שירדו למקום החגת להיות בקו אמצעי שנקרא תפארת. עוד פעם, תסתכלו בציור הזה, נעשה את זה אולי טיפה יותר ברור. אומר ככה, היה לנו פה ראש של גלגלת ועיניים ואחר. לאחר מכן הייתה שבירה, והוא חזר למצב של גלגלת ועיניים. ואחר פעלה,
נפלו לגוף. פה זה הפרסה. עכשיו אנחנו דנים באחפ האלה. בגלגלת בעיניים יש לי חוכמה ובינה ודעת. שהם עושים פה חפץ חסד מכוח אחוריים דימה. האחפ האלה נחשבים לחסד וגבורה. החסד וגבורה, כשאין להם תיקון קווים, אז הם עומדים בבית קווים. והשאלה אם הם יכולים להתמזג לבחינת התפארת שהוא קו אמצעי, כדי להוות כלי של קו אמצעי. האם הוא יכול להיות כלי של קו אמצעי או לא? חסד וגבורה האלה שיש למטה, או שהם יישארו לנו בבית קווים. והתשובה היא שכוח החפץ חסד הזה מאיר להם, וכתוצאה מהערה של חפץ חסד הזה, הם יכולים להיות כלי של תפארת, כדי שבהמשך נראה שהרשימה הזאת, אור הזך של הרשימה, יכול להיכנס לתוך הכלי הזה. אז התשובה היא כן, החפץ חסד הזה יכול. שאלה, היה פה לפני כן גלגלת ועיניים, ואחפ, האם פה? היה פה גלגלת ועיניים, ואחפ, האם פה הוא נתן כוח של חפץ חסד? אומר לו, פה הוא לא נתן. פה הוא כן נותן. פה הוא לא נותן את הכוח של חפץ חסד. למה? מכיוון שפה, לפני הגדלות, לא הייתה זיקה, לא היה קשר בין האחפ לגלגלת הביניים, הם היו נפרדים. אבל לאחר שפעם אחת הם עלו למעלה, והקשר ביניהם, עכשיו כשהגלגלת הביניים עושים חפץ חסד, אז בגלל שהייתה זיקה לאחפ האלה, אז הם נותנים להם כוח של חפץ חסד. מה זה נותן להם? שכשהם נמצאים למטה, פה הם היו כמו בית קווים. בית קווים, שלא היה להם חפץ חסד, כי אם היה להם חפץ חסד, הם היו משפיעים לזאת חפץ חסד. פה הם כן נותנים להם חפץ חסד, אבל הכלים שהיו פה, הם כבר פה, הם שוברים. אבל פה נהיה כלי של חפץ חסד, ששומר על הרשימות. השמירה על הרשימות האלה, נראה את זה בהמשך, זה כמו משהו פנימי, ששומר על זיכרון דקדושה. ששומר על איזשהו זיכרון כזה, שברגע שאני אגרה את הקליפות האלה, את הרצונות האלה, את הכוח של השתוקקות לזיכרון, אני אגרה אותו למקום הזה, יש פה משהו לזכור. כמו נפש של יהודי שנשארת מבפנים, שמשהו יכול לעורר את הזיכרון שלה. אנחנו נראה את זה בהמשך. אבל רק לזכור שהחפץ חסד של הראש, אחרי השבירה, נותן לאחפ האלה לשמש ככלי מכוח החפץ חסד שיש בראש. ונתבאר לאל. נותן כאן עוד חיזוק של חפץ חסד לאחפ דאבא ואמא, שנפלו למקום הגוף. ונתבאר לאל, אשר ראש דייסות, מה שקודם טוב מזכיר שזה גם עוד תיקון שניתן, אשר ראש דייסות מלביש מחזה די נקודים, עד הפה, דאבא ואמא, די נקודים, כמו כל ראש, שמלביש מהחזה עד הפה. שראינו את זה היטב בציור הזה פה, שאנחנו רואים שהראש דייסות מלביש ממקום החזה עד מקום הפה של אבא ואמא. ובמקום הזה נפלו האחפ של הראש. הרי שראש דייסות מלביש על האחוריים האלו של אבא ואמא, שזה דומה בערך לאבא ואמא דאצילות המלבישים על חגת דרך אנפין דאצילות. טוב, לא ניכנס לאצילות. שחגת אלו משפיעים לאבא ואמא דאצילות, כל שלמותם כנודע. איזה חגת? החגת הזה, האלה, של אריך אנפין, או אותם ראש שיצאו לבחינת חגת, הם מקבלים נהיד דעתיק, כוח של חפץ חסד, ומשפיעים אותם לאבא ואמא. לא משנה, מי שלא מכיר אצילות זה לא נורא. כן כאן, נעשו אחוריים דאבא ואמא, שנפלו לחגת, לפנימיות, לראש דייסות, שמהם יונק את שלמותו. פה קצת צריך להבין. לכאורה, הראש דייסות הוא יונק חפץ חסד מאחוריים דאבא ואמא. פה, ראש דייסות יונק חפץ חסד מאחוריים דאבא ואמא. ובמקום אחר אומר ההפך.
שראש דייסות נותן חפץ חסד לאחוריים דאבבים. ואולי יש ליישב את הדברים שראש דייסות שצריך הערת הבינה לצורך האחור והאחור שלו, של התחדשות הקטנות של הדעת בבחינת התנים. זאת אומרת, אבא ואמא היה להם חפץ חסד, ואחר כך נהיה להם גדלות. אחר כך הם חוזרים לקטנות, אבא ואמא, אבל ראש דייסות לא יכול לצאת ישר בגדלות. הוא צריך לצאת בקטנות ואחר כך בגדלות. אז מי ייתן לו את הכוח להיות חפץ חסד בקטנות של ייסוד? שלא כל כך מדברים על הקטנות של ייסוד, אבל צריך לצאת קודם בקטנות ואחר כך בגדלות. מי ייתן לו את הכוח הזה של החפץ חסד? אז אומר שאחוריים האלה דאבבים נותנים לראש דייסות את הכוח לצאת בחפץ חסד, בזיווג דחפץ חסד, כי מאיפה הם קיבלו אחוריים כוח של חפץ חסד לצאת בקטנות? מאיפה קיבלו אבא ואמא? כי הם קיבלו מכתר. אבל ראש דייסות לא משוייך, אין לו קשר ישיר עם כתר שייתן להם חפץ חסד. אז במי הם יקבלו חפץ חסד כדי לצאת בקטנות של חפץ חסד? והתשובה שהם מסתמכים על הראש הזה, על האחפ האלה של ראש דאבא ואמא, שנותנים להם חפץ חסד. טוב. אז היות וצריך לומר שכאשר ראש דייסות, זה עוד, לא יודע אם אנחנו צריכים ככה להעמיק פה, אבל אני אגיד את זה בכל זאת למי שכבר מכיר קצת, תכנס קצת לפרטים. היות וראש דייסות צריך חפץ חסד בקטנות, כי יוצא קטנות לפני גדלות, אז הוא הולך לעליון שלו, אומר לו אני צריך כוח, כי אם אני אהיה בקטנות ולא יהיה לי חפץ חסד, אני אשבר. אז הוא מבקש מהראש שלו. מי זה הראש שלו? אבא ואמא. אבל אבא ואמא צריך לתת לו דרך האחפ. אז האור שראש דייסות מבקש מהקטנות של אבא ואמא, חייב הקטנות הזאת לעבור דרך האחפ, כי הוא מקבל דרך גופו של אבא ואמא. והגוף של אבא ואמא זה אותם אחפ שירדו מראש. אז ברגע שאחוריים, או חפץ חסד של אבא ואמא, גלגלת הביניים של אבא ואמא, רוצה לתת לגלגלת הביניים דייסות אור, דהיינו כאשר היה לנו פה אבא ואמא, שעושה זיווג על גלגלת הביניים, ואחר כך ראש דייסות, עושה זיווג על גלגלת ועיניים, והוא רוצה חפץ חסד. אז הוא הולך לאבא ואמא, אומר לו, תן לי חפץ חסד. אבא ואמא אומר לו, בסדר, אני אתן לך. אבל תמיד הוא נותן דרך הגוף, הוא לא נותן לו ישירות מהראש. אז הוא חייב שאת החפץ חסד שהוא מבקש, ייתן לו באופן הזה, שהוא נותן חפץ חסד בצורה כזאת. אז החפץ חסד עובר דרך אבא ואמא. אז אבא ואמא מקבלים חפץ חסד בזכות הביקוש של ייסוד לחפץ חסד מאבא ואמא. ולאבא ואמא יש חפץ חסד כי הוא קשור לכתר. ומכתר הוא מקבל הערה של חפץ חסד, כי כתר יש לו את אור האוזן. אז אבא ואמא יכולים לקבל חפץ חסד מכתר, אבל מאיפה ייסוד יקבלו? הם לא קשורים לכתר, הם מבקשים מאבא ואמא. ויות ואבא ואמא נותן להם דרך האחר, אז בזכות זה האחר מקבלים חפץ חסד. וזה נתנו שתי צורות, שתי טעמים, איך אחת מקבלים חפץ חסד. א', בגלל הזיקה שלהם, לחפץ חסד שיש בגלגלת הביניים, כי הם כבר היו בראש. טעם שני, מכיוון שראש ייסוד שחוזר לקטנות, צריך לבקש מהבבים החפץ חסד. והיות ומבקש, והבבים נותנים חפץ חסד דרך החפ שלהם, אז החפ מקבלים חפץ חסד. מה זה תורם לאחפ האלה? שיכולים לשמש כקו אמצעי ולא להישאר רק בבית קווים, למרות שהם ירדו מראש. על העניין שזה הפוך. אז אמרתי שיש שני טעם. אפשר לראות את זה דרך זה, אפשר לראות שראש, כי כתוב, לכאורה, שהבבים הנותנים חפץ חסד לראש של ייסוד.
כתוב גם שראש דייסות נותן להם חפץ חסד. אז ראש דייסות לא באמת נותן חפץ חסד לחבדי אבא ואמא. אלא החבדי אבא ואמא נותנים חפץ חסד, אבל בזכות הביקוש של ראש דייסות, אז אנחנו אומרים שהוא נותן וממלא את אבא ואמא בחפץ חסד. זה כמו שאנחנו אומרים שאב ממלא את גלגלתא. אב לא באמת ממלא את גלגלתא. אבל בזכות זה שאב מבקש אור מראש דגלגלתא, אז ראש דגלגלתא חייב לתת אור חוכמה לראש דאב, אבל הוא נותן לו דרך החגת שלו. אז החגת שלו, עד החזה של גלגלתא, מתמלא באור חוכמה, כי הוא נותן לאב. אותו דבר פה. אחרי שהייתה שבירת הכלים, והחף של אבא ואמא יורדים לגוף, הם מקבלים חפץ חסד, בזכות זה שראש דייסות, שצריך לעשות קטנות, מבקש חפץ חסד מראש דה אבא ואמא, ואבא ואמא נותן לו את החפץ חסד הזה דרך האחב שלו. לכן האחב מקבלים כוח של חפץ חסד. מה זה עוזר לאחב דה אבא ואמא? שהם הופכים להיות כלי של קו אמצעי לצורך אור הזך של הרשימה שאין לו כלי. תן כאן נעשו אחורן דה אבא ואמא שנפלו לחגת לפנימיות לראש דייסות שמהם יונק שלמותו. אז בזאת אנחנו מסכמים את הרעיון של האחף דאבא ואימא יש כוח של חפץ חסד ממי? מאחוריים של אבא ואימא. מגלגלת הביניים דאבא ואימא. זה מה שאנחנו מסכמים. כל הטעמים שדיברנו באמצע, לזכור את המסקנה, לאחוריים דאבא ואימא, לאחר השבירה שירדו לגוף, יש כוח של חפץ חסד. זה נותן להם להיות כלי. זה מה שצריך לזכור. מי שיכול לזכור גם את כל הטעמים, כי יש חשיבות, יש להם חשיבות. הלאה. וזה אמרו, כאשר יצאו שם שאר האורות, הנשארים כדי לקנוס בכלי שלהם, היו מלובשים באלו אחוריים שנפלו. והיו יוצאים מלאכים האחרונים מלובשים באחורי אבא ואמא. אומר, כי האורות דראש דייסות עצמם, מה זה אורות דראש דייסות? דהיינו, רוצה לומר, הרשימות שעליהם, הרשימות דדעת, שעליהם תרם נעשה זיווג להוצאת המלאכים דתני תנים עצמם היו מלובשים באחוריים האלו. למה? כי הם מלבישים אותם בפנימיותם, ועל כן גם הגופים שלהם של דלת המלאכים, שמאיפה הם לובים הגופים של דלת מלאכים? מההתפשטות מאותם רשימות דדת שנשארו בראשים, מלובשים גם כן באלו אחוריים דאבא ואמא. אם כך, מיד נשאלת שאלה. מה השאלה? אם היה חפץ חסד בראש שהתפשט לגוף, אז למה הייתה שבירה במלכי תנים? כי אם הראש דייסות מקבל כוח של חפץ חסד מאחוריים אלה של אבא ואמא, והוא נותן כוח למלכים האלה של חפץ חסד, לכאורה הם לא צריכים להישבר, כי יש להם כוח של חפץ חסד. שאמרנו שמלכי תחגת נשברו, כי לא היה כוח של חפץ חסד. התשובה היא, היות וזה רק הערה דהערה. כי גם הכוח של החפץ חסד, שיש באחורי דאב אבים שנותנים לראש דייסות, זה רק הערה מהגלגל תווה עיניים, שמקבלים את הכוח של החפץ חסד מכתר. אז זה חפץ חסד, אבל הוא מאוד מאוד קטן. זה הערה דהערה, לכן זה לא מספיק לגרום שלא תהיה שבירה. אז בשביל מה אתה מספר לי שהוא נותן כוח חפץ חסד? מה זה עוזר לי? זה עוזר אחר כך לעולם הצילות או לרשימות שנשארו כדי שיהיה להם כוח אחר כך להיות כלים בשביל הצילות, נראה את זה בהמשך. אבל זה לא גורם לחוסר שבירה, אבל לזכור שהם קיבלו כוח של חפץ חסד. וצריך שתדע, תראו פה זה עכשיו איזשהו מרכז מאוד מאוד חשוב שצריך ללמוד אותו טוב, כי זה משפיע הרבה על הצילות אחר כך. וצריך שתדע כי יש מרחק גדול בין אחוריים דאבא ואמא שנפלו לבין הראש דייסות. לכאורה, למה אני יכול לחשוב שיש קשר ביניהם? כי אמרנו ששניהם יש חפץ חסד, הם עומדים באותו מקום. הראש דייסות ואחוריים דאבא ואמא נמצאים לכאורה באותו מקום, אז הייתי יכול לחשוב שיש קשר ביניהם. אומר כי אחוריים אלו הם באים מבחינת ראש דאבא ואמא. אלא מטעם הפגם לשבירת הכלים ירדו למקום אחר, ירדו לחגת, סליחה.
ואף על פי שהאורות יצאו על המסר דנהי דאק שהם בחינת זון, שלכאורה נגועים בעיתתה. מכל מקום אין אמן פועלים כלום בראש, ויותם שם בבחינת ממטה למעלה. אז זה לא מפריע השיגים האלה שיש בעיתתה. ועל כן האורות דגדלות האלו שיצאו על אמן נחשבים לבחינת אבא ואמא. דהיינו לעיר ראשונה. ואינם כלולים מעצמות העיתתה. כי כוח הדין, למדנו, אינו פועל ממקום ממצו ולמעלה, אלא רק ממקום ממצו ולמטה. אבל ראש דייסות, כיוון שבא ממסר דגוף הנקודים, דהיינו ממסר דחזה, שעלה, המסר דטבור, עלה למעלה, ובשבירה למדנו שהראש דייסות, שהראש דייסות נובע מאותו מסך של אבא ואמא, שעלה למעלה ואחר כך ירד עד שהגיע לראש וירד להיות המסך של ראש דייסות. אז לכאורה הוא בא ממסך של גוף שנגוע בסיגים. אומר נכון, אתה צודק, אבל כשהוא משמש פה בראש ממטה למעלה, כוח הסיגים האלה לא פועל. כוח הסיגים יכול לפעול ממעלה למטה, אבל לא ממטה למעלה. שמה הכלים והאורות שנתפרשו מאמן דנידק ממעלה למטה, הרי התתה מעורבת בהם בעצם. ועל כן יסות אלו היו מלבישים החגד הנקודים בעצמם. ועל כן יסות אלו היו מלבישים את החגד הנקודים בעצמם, אלו לא נשברו. ואם כך, אז עוד פעם, בוא נראה את זה עוד פעם. אומר כך, אני חוזר קצת לטור א' למטה. אומר, ואף על פי שהאורות יצאו על המסר דנידה כשהם מבחינת זון, שלכאורה הם נגועים בעיתתה. מכל מקום אין אמן פועל כלום בהראש דייסות. למה? ביותם שם מבחינת ממטה למעלה. ועל כן, האורות הדגדלות האלה שיצאו על אמן בראש דייסות נחשבים לבחינת אבא ואמא. דהיינו, לעיר ראשונה ולא לעיתתה. ואינם כלולים מעצמות היתתה. למה? כי כוח הדין אינו פועל ממקום מצווה למעלה. אבל ראש דייסות, כיוון שבא ממסר דגוף הניקודים, דהיינו ממסר דחזה, שם הכלים והאורות שנתפשטו מאמן דנידק ממעלה למטה, הרי היתתה מעורבת בהם בעצם. במי? בכלים האלה שלכאורה משמשים בראש די יסוד. וכן יסוד אלו היו מלבישים החגת הנקודים בעצמם אילו לא נשברו. אם הכלים של אבא ואמא שנקראים כלים פנים ואחוריים לא היו נשברים, אז הראש די יסוד היו מלבישים על החגת, כמו שלמשל ראש די מלביש על החגת די גלגלת. ואם כך נמצאים אתה אותם יסוד מרוויחים הרבה. למה? שאחרת היו צריכים להלביש על כלים שמורבים עם מיטתה, אלמלא נשברו ונפלו לביאה. שם המלבישים על אחוריים דאימה, והם באמת מדרגה גבוהה מהם. אלא מסיבת נפילתם, היה אפשר ליסות להלביש אותם. זה דומה למה שאומר לגבי ד' ג'. הוא שואל בעמוד ראש צדיקי טור א', איך אפשר שד' הגבוה מאוד יתחבר עם ג'? הוא אומר שם שמפת שדלת איבד את האוביות, לכן ביותו חצי מדרגה בלי אוביות ירד בחשיבותו. על אותו דרך, אחב די אבבים שירדו מראש לגוף, איבדו את החשיבות של ראש, לכן יש השוואה צורה בינם לבין הראש דייסות הנמוך מהם. אבל אז הייתה יכולה להיות בעיה, שהבעיה היא שהם מתכללים עם חגת שיש בהם עם אחב שיש בהם איתתה. ועל זה הוא אומר שמה שיש שם, אותה היתתה שהייתה שם, הם נשברו ונפלו כבר לביאה, אז אין להם בעיה להלביש במקום הזה. הלאה, נשאר להם תמיד עד שיקלו כל הבירורים לצאת עד לעתיד לבוא במהרה בימינו. כלומר, שלא אחורי נעשים תמיד בחינת לבושי מוכין לאורות של זון.
עכשיו באמצעותם אפשר לזירן פין להשיג כל מדרגותיו ונשמר בהם. ולולא היו לא אלו הלבושים, לא היה זירן פין יכול להשיג שום מוכין. אומר פה הרבש, שואל, כיצד ראש די יסוד יכול להיות ראש ולקבל בחינת חפץ חסד במקום של חגת דזירנפין? לכאורה, אם הראש די יסוד עומד במקום חגת דזירנפין, איך חגת יכול להיות ראש? תשובה, על ידי אחוריים דאב אבימה. שאחוריים דאב אבימה נותנים את הכוח לראש, ליסוד שעומד במקום חגת להיות ראש. כי החגת לבד זה לא מספיק כוח להיות ראש. וככה ההשלכה לכל העולמות והזמנים, שבכל פעם שבמקום זון רוצים לקבל בחינת ראש, יצטרכו לקבל מאחוריים של אבא ואמא. דהיינו מלבושי מוחין. מה זה לבושי מוחין? הגיונות של בינה ולא של זירנפין. כי כשאתה בא בגוף להיות ראש, כשבן רוצה להיות ראש, כשתלמיד רוצה להיות רב, הוא חייב להסתמך על המסורת, על האחוריים של העליון. ואם רוצה לבד להיות ראש במקום הגוף, הוא תמיד יחטא. גם האדם רוצה להיות ראש בבריאה, להיות מנהיג, חייב להסתמך על אחוריים דעליון, דיינו על התורה שניתנה כאחוריים של העולמות העליונים לנתן בעולם הזה. זה הלבוש המוחין. הגיונות של בינה ולא של זירנפין, של חפץ חסד ולא של גוף שהוא זון. ואם לא היה התיקון הזה, לא היה מתאפשר בשום מקום אפשרות לתחתון להיות ראש. ומה זה אומר לנו? על כן, בכל מקום שנרצה להתקין את זון או לשכללו, נצטרך להתפשטות היסוד שהיא התודעה שהכל תלוי בה, ולא בבעלי האגרוף שנדמה להם שהגוף יכול לתקן את עצמו ללא פנימיות. אי אפשר לתקן את הגוף מצד עצמו, אי אפשר בכוח הזרוע מצד הגוף, מצד האלימות הגשמית לתקן משהו. לא יעזור גם שוקר חשמלי, לא יעזור לכבוש את כל ארץ ישראל השלמה וגם את סוריה לספח אלינו. לא יעזור אם בכוח הזרוע ננסה למגר את הטרור. בסופו של דבר, רק באיזשהו קשר ללבושי מוחין עליונים, דרך שיח, דרך מקום גבוה, אפשר לפתור דברים. זה יכול רק לגרות לפעולה החלק התחתון, אבל תמיד התיקון נעשה בחלק העליון. זה הבנה מאוד מאוד חשובה שכדאי להבין אותה. ולפכך הוא צריך להם עד לעתיד לבוא, דיינו עד שיספיק להשיג כל המדרגות שלו שוב בגמר התיקון. טוב, אנחנו נעצור פה, אנחנו נדבר על זה בשיעור הבא עוד קצת. לא גמרנו את עוד ממצאת כי זמננו נגמר, אבל בהחלט עוד יש מה לדבר הרבה על העניין הזה. אני יודע שנשארו פה עוד שאלות פתוחות, אנחנו נדבר עליהן בשיעור הבא. שאלות חזרה. שאלה ראשונה, מה הם בית הסיבות שבגינם מקבלים אחוריים דה אבא ואמא לאחר שירדו, לאחר השבירה שירדו למקום חגת חפץ חסד? שאלה שנייה, איכן מלביש ראש דייסות ומה הקשר שלו לאחב דה אבא ואמא? שאלה שלישית, האם החפץ חסד של ראש דייסות מונע משבירה של מלכי תנים, אם לא נמק מדוע? שאלה רביעית, כיצד
ראש דייסות יכול לשמש כראש אם הוא במקום חגת דזון. שלכאורה אין אפשרות להיות ראש במקום של גוף, שבטבעו הוא גוף. עד כאן היום, תודה רבה.